שלום, אני גל, והיום אני רוצה לעשות לכם תספורת של מתחילים, ובפרק הבא זה יהיה תספורת בדרגה גבוהה יותר. אז נתחיל. נעשה כאן מכאן צמא, וגם מי שלא יודע, עושים את זה ככה, מפרקים לשלוש חתיכות ומביאים את זה לפה, ואז את זה לפה, וכך הלאה. וגם חשוב לזכור שצריך למשוך את זה בסוף. כך. ועכשיו נעשה יותר מהר. אוקיי, אחרי שעשינו את כל הצמא וגם סגרנו אותה, אנחנו לוקחים עוד חלק מהשיער, כאן, ומחברים את זה עם איזושהי גומיה, כי צריך לסגור את זה טוב טוב, ככה גומיה, וזה לא חשוב איזה סוג של גומיה, אבל ומה שחשוב בגומיה שהיא תהיה טובה. אוקיי, גם אחרי שעשינו את זה, רואים? זה צמוד לה לראש. אנחנו מתחילים לחבר את זה עם שאר השיער. מביאים ככה, עושים ככה, והנה. אחד. אפילו שהשיער שלה קצת יותר מדי יבש או ארוך, זה לא נורא. כי מה שיותר חשוב זה שרואים את הצמא של ההתחלה, וכאילו היא נגמרת איפשהו, ככה כאילו, רואים? סורי שכאן לא יצא משהו, אבל זה כן ממהרת. ואז לוקחים עוד גומיה, וסוגרים לה את כל השיער. וכמובן שבשיער אמיתי זה יותר יפה. והיום זה יהיה שלב המתחילים. בפרק הבא זה יהיה קצת שלב יותר קשה. זה כל כיתה. טוב, סורי שקצת יצא מכוער, אבל מקווה שהצלחתם ללמוד את מה שעשיתי. אז יאללה ביי.